לא כל עודף משקל הוא בעיה. יש הרבה ילדים עם עודף משקל שזה בסדר גמור. או שזה מאוד תלוי מה את נותנת לילד לאכול. יותר ממה שחשוב, מה אני אוכל, זה איך אני אוכל. זאת אומרת, איזה שיח אני מנהל עם האכילה בראש שלי. ככל שאני מתחיל לנסות ולשנות את משקל הילד בגיל צעיר יותר, ולא משנה באיזה דרך, הסיכוי שהוא יהיה ילד שמן עם הפרעות אכילה הולך וגדל. אם אתה כהורה רואה את הילד שלך אוכל צלחת שנייה ושלישית ורביעית, מה, לא להתייחס לזה? להגיד לו יופי בתיאבון מותק, תהיה בריא? אנחנו היום יודעים שהילד הוא המאזן הטבעי הכי נכון של הגוף שלו. זאת אומרת, אני לא אביא הביתה אוכל לא בריא, ממש לא. אבל אני אאפשר לילד בחירה, לא אשם ולא איום ולא הפחדה, ואני בחיים לא אעיר לפני כולם. אם הילד נועד לגוף מסוים, הרצון הזה לשנות את מה שהוא נועד להיות גנטית, הופך להיות באוכרו של הילד, אבל גם באוכרה שלי כאימא. אני חושבת שאת עושה הנחה פה. אני הפסד... מה זה הכל גנטי? זה לא הכל גנטי. אני מכירה כל כך הרבה ילדים, נערים, נערות שאוכלים אכילה רגשית. את יודעת, חלק גדול מהאכילה הרגשית הוא כתוצאה מזה שניסינו לשנות אותם. אז מה כן? אז מה כן? הבנתי מה לא. אוקיי. דבר ראשון, לכבד את הילד. לא לנסות לשנות את מישהו ומשהו כדי שיתאים למודל החברתי. אני כן אפרוס בבית את האוכל הבריא, אבל אני אאפשר לילד בחירה, לא אשם ולא איום ולא הפחדה, ואני גם אכניס הביתה אוכל שטותי. אנחנו פיתחנו שפה פוגענית. המילים האלה בכלל, שמנמן, או אתה טוחן, או תראה איך אתה נראה, או אם היית יורד 2-3 קילו, היית מקסים. הילד מפנים את הסטיגמה, מה שאנחנו נקרא סטיגמה עצמית, וככה הוא גדל אחר כך בעולם. עם הסטיגמה שאנחנו הכנסנו לו בתור חברה. ואת זה אנחנו יכולים למנוע באיך שנדבר עליו בבית, איך שנתנהג עליו, איך שנתייחס, ומה שנעשה עם זה בתוך הבית.